שלום לכולם, צחי פותר הבעיות. הבעיה שהוצגה פה זאת בעיה שצחי מכיר היטב. גם אמא של צחי דורשת ממנו להגיד כל הזמן את האמת. אבל מה? לפעמים כשאומרים את האמת אפשר להסתבך. שימו לב. אמא! כן, צחי, קשה לי, איזה בלגן עשית בחוף הים. זה נכון שאתה נכנסת לסוכת המציל והתחלת להגיד ברמקול של המציל שסוגרים את הים ומחליפים את המים. אני? ואחר כך לקחת את הקסקה של המציל והתגלשת בכביש כמו בסקטבורד של פושטק. זה נכון. אמא, זה לא אני. אוי, ובסוף אתה תלית את הבגד ים שלך במקום הדגל השחור. המציל ממש כועס ועצבני. אמא, אבל אני לא עשיתי דבר כזה. זה לא אני. צגן, קוקו, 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 קוקו שלי. אני חייבת להגיד לך, את האמת מוכרחים להגיד תמיד. אחרת יגדל לך הסטנטר ותהפוך לפינוקיו מהסיפור של סינדרלה ושיבת הגמדים. מוכרחים להגיד רק אמת. מה? תמיד להגיד רק את האמת? תמיד, רק את האמת להגיד, תמיד, תמיד, תמיד להגיד את האמת. רק את האמת? רק אמת. אין בעיה. זה יש טוב של הממה של הסבן. אדון מציל, זה שאתה כזה שרירן ובריון, זה לא אומר שאתה פה מלך הים. צחי, קומה, אתה השתגעת, זה מציל, הוא יבוא והתעצבן עליך. הלו, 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 אתה שם, מוכר ארטיקים. הארטיקים שלך יקרים ונמסים, זאת האמת! לא, הוא לא יודע מה הוא מדבר! ילד קטן מקשקש קשקושים! שק, שק, שק! לא נכון, לא נכון, זאת האמת! כן, מה שאתה שומע, אדוני המציל, זאת האמת! הלו! מי זה הילד שמעיז לדבר אליי ככה? אני, צחי, צחי. תבואי, זה המציל ששמע אותך, הוא עצבני. הוא יבוא, ישתול אותך עמוק בכל, תצא בסין. אני לא מפחד ממך, אדוני המציל. אני לא מפחד, זאת האמת שלי. צחי, קורטוס. אז תדע לך ש... אתה צודק. זה שאני בריון כזה, זה לא אומר שאני מלך החוף. אני בכלל לא רציתי להיות מציל. אני רציתי להיות משורר, לכתוב שירים על ים ושמיים. הנה, הנה, המוכר ארטיקים גם פה איתי, וארטיקים שלו נמסים לגמרי. אנחנו חיברנו איזה שיר, אתה רוצה לשמוע? לא רוצה לשמוע, וזאת האמת. לא שמיה, חייך, צחי, תן לנו צ'אנס, מה אכפת לך? צח, הארטיקים נמסים אל תוך השקיעה. מה זה? איזה מגעים. מו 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 איאה איאה איאה. אני לא מאמינה. אלכס, אתה לא תאמין. צחי פתח בים אלף שירי משוררים. איך השיר? האמת? על הפנים. זהו, אני הורד אליך. הצפנת אותי. עכשיו אנחנו נשתור אותך. הצילו. ממש תצא בסין. ואני לא בלבד. אני בא עם החבר שלי, המוכר של הארטיקים. צחי, תברוק על הקיים.